שלום וברכה לכולם, איזה יופי, כמה השם אוהב אותנו. אבא, תודה. כמה צריך להודות, השתבח הבורא. מה אני אגיד לכם? כל החיים האלה זה אמונה. הכל זה אמונה, הכל, הכל זה אמונה. אין משהו, אין דבר שאי אפשר להשיג על ידי אמונה. אין, אין, זה... האמונה זה מקור כל, ה... כל הישועות, מקור כל הברכות. אתם רואים מה זה? גם כמה דפים אני עובר פה? וואי, וואי, וואי. השתבח הבורא. טוב, היום נלמד כמה דברים, כמה דברים אנחנו יכולים לזכות על ידי האמונה. כמה מתנות אפשר לזכות על ידי האמונה. אדם שזכה לקנות את האמונה זוכה לחיים מתוקים ושמחים וזוכה לאושר אמיתי בעולם הזה. אחד הדברים המהותיים וה וה והחזקים שבחיים, שעל ידי האמונה אפשר להשיג זה הוויתור. כמה קשה לוותר, כמה אדם יש לו... סוג של מרגיש ששייכות למשהו מסוים קשה לו לוותר עליו. ועל ידי שאדם מוותר, כמה דברים הוא זוכה. איך מתקשר האמונה לוויתור? איך מקשרים את זה? אז מה זה בכלל אמונה? נתחיל את ההתחלה. האמונה... הכלל הראשון באמונה זה דבר ראשון לדעת שהכל, הכל, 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 לא יוצא מן הכלל, זה מת השם. אין שום דבר שלא מגיע מהקדוש ברוך הוא. אז בעצם כל מה שיש לי, וכל מה שיש לך, כל מה שיש לך, הכל זה ממי? מת השם. אז קודם כל הכל של השם. אז זה כבר תמונה אחרת לגמרי. דבר שני, הכל לטובה. הכל לטובה, זה כלל שאני באמונה. כל מה שקרה איתי מאז שנולדתי, איפה שהייתי בבית ספר, באיזה הורים שגדלתי, ועם איזה אחים ש... שאני... הכל, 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 מההתחלה ועד הסוף, מתחילת חיי, עד היום הזה, הכל זה לטובתי. זה הכי מושלם בשבילי, זה התיקון שלי, זה השליחות שלי. דבר שלישי, יש מסר בכל דבר, זה הכלל השלישי. עכשיו שמקבלים את התמונה של האמונה, מבינים איך מתחבר אבי של הוויתור. כשאדם מבקש ממך משהו מסוים, או שאתה נתקל באיזה ניסיון מסוים, שאתה נצטרך לוותר על הדבר שכביכול, אתה אומר לעצמך, זה שלי, זה קניין שלי. זה ניסיון באמונה. ואז פה, ברגע שאתה מתחזק באמונה ואתה אומר, ריבונו של עולם, הרי מה זה משנה, הכל זה ממך, הכל קיבלתי ממך. הכל זה בחסדים שלך. אז מה זה, גם אם אני מוותר, אני מוותר בעצם משלך. אז מה זה משנה? זה, עכשיו אני ויתרתי לבן שלך. הכולם הבנים שלך ברעולם. לא תיתן לי ממקום אחר. בעצם זה נובע, אפילו הייתי אומר, הוויתור נובע מביטחון. שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא, שלא יחסיר לך כלום בחיים. ואין מתנה יותר גדולה מהדבר הזה של האמונה, שאתה זוכה להתמודד מול כל ניסיון. איזה מתנה נפלאה זאת! אספר לכם סיפור. דבר שקראתי אותו היום, סיפור שקראתי אותו היום, משהו מדהים. אספר לכם גם אותו כמובן בקצרה. היה איזה יהודי, אברך, ירא שמיים, שהוא רכש דירה, אתם יודעים, אברכים, ברוך השם, השתבח הברורה, הקדוש ברוך הוא נתן להם ברכה מיוחדת. זה היה על הדרך, אני חייב להגיד את זה, אני אין מה לעשות, אני לא יכול לוותר. זה משהו שאי אפשר לתאר. תאחורי אנשים מרוויחים 30-40 אלף שקל בחודש. 30-40 אלף שקל בחודש. עובדים מצאת החמאס תנשמה. ואפילו לקנות חצי דירה אין להם כסף. לעומת זה את אתה רואה אברך שמקבל, הוא ואשתו אולי איזה 2,000, 3, 4 אלף שקל. והם קונים דירה לא רק להם, לילדים שלהם. וכמה ילדים? לא ילד וכלב. איזה עשר ילדים! ולכולם יש דירות! זה לא דבר שנתפס בשכל האנושי בכלל! זה הייתי חייב ככה לספר את זה על הדרך, אבל חבר'ה, זו ברכה של התורה הקדושה. זו הברכה של אדם שיושב ללמוד תורה קדושה, השם לא מחסיר ממנו כלום. לעומת זה אדם שרק עובד וסומך רק על הביטחון שלו, שהוא מביא את הכסף והוא עושה את הכל, חולה לקנות איזה פיסת דירה בארץ? כלום. הוא מרוויח 40, יש לו מינוס 70. לעומת זה, האברך, אין לו אפילו מ... הרבה אברכים אני מכיר, מרוויחים גרושים. גרושים, ממש גרושים, אין לו מינוס שקל. זה איך הייתי חייב ככה על הדרך להזכיר את העניין הזה. זה זה דבר נפלא, דבר שאף אחד לא יודע גם להסביר אותו. בשכל האנושי? תביא עכשיו כלכלן, תביא אנשים של שלמדו כלכלה שנים? לא, לא יצליחו להסביר לך את הדבר הזה. אז זה ככה היה על הדרך. אז מסופר על היהודי הזה, יהודי יקר, יראי שמיים, אברך, קנה בית, ברוך השם, בעמל בעמל כפיו, קנה בית, וכמובן בסעדה דשמיא, וברוך השם, גם היה לו רכב, נוסע לכולל, שם את הילדים, ו... אז הוא ביקש מהקבלן שהוא רוצה גם לקנות חניה, ש... קרובה לבניין, חניה נוחה, שתהיה טובה לו וכמובן הקבלן מכר לו חניה, הכל מסומן, כתוב בטאבו שהחניה הזאת שלו וככה שהבן אדם רגוע, כל יום חונה את הרכב כמובן, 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 כמובן ש... אנשים מכירים את התופעה הזאת שמדי פעם הוא בא לחניה, ומוצא את האנשים שחונאים לו בחניה, והוא אומר לעצמו, טוב, אני מוותר. אני מוותר, הקדוש ברוך הוא נתן לי את החניה הזאת, זה לא חניה שלי, זה הכל מת השם, אני מוותר. והבליג, זכה להבליג הרבה פעמים. ומה קרה פתאום? לאחר שמונה שנים, שמונה שנים שהאדם חונה בחניה, שהוא קנה אותה בטאבו. לפתע פתאום מגיע אליו השכן ואומר לו, תשמע, עכשיו קניתי רכב ואני רוצה את החנייה שלי. עד עכשיו לא היה לי רכב, אז לא הייתי צריך וויתרתי לך. והוא מסתכל עליו ככה, מה? אתה אתה מבין מה אתה אומר? הוא אומר לו, כן, בוא, אני לא ממציא דברים, לא מהירח ולא כלום. כשאני קניתי את הבית מהקבלן, קניתי חנייה, וזה כתוב לי בטאבו, ועד עכשיו לא היה לי רכב, אז אמרתי, לא נורא, הכל בסדר. קח, תכנת, זה איך אומרים, זה נהנה, וזה לא חסר. ואמרתי, גם מה יש לי להגיד לך את זה, כאילו, בין כל, כאילו, אני יודע שזה כתוב אצלי, אז הכל בסדר. ההוא אומר לו, תשמע... אני שילמתי על החניה הזאתי, השכן שחונה שם כבר שמונה שנים, אומר לו, שמע, אני שילמתי על החניה הזאתי, תבינו את כלים, ממש ב, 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 ביגיעה ענקית. מי כמוך לא יודע, אנחנו אברכים, כל דבר שאנחנו קונים זה בעמל, זה לא בצחוק. הוא מראה לו שאתם מוציאים את החוזים, מסתכלים, רואים שהחניה, אותו מסמך בדיוק, החניה, כתובה על שתי החוזים. מסתכלים אחד על השני, אומרים, אומר, בואנה. הקבלן עבד עלינו, רימה אותנו, שיקר אותנו. מכר חניה אחת לשתי, לשתי, לשתי דיירים. בטח, בטח הקבלן חקר ש, שאין לך רכב, אמר מה אכפת לי, הוא לא יעלה על זה. <עשו, עשו טלפון לקבלן, אפשר להיפגש איתך, יש לנו פה תקלה מסוימת, אנחנו חייבים לברר מה קורה. מגיעים לקבלן, הקבלן מסתכל, רואה שתי החוזים, שתי הסימונים, אומר לעצמו וואי, אני ממש מתנצל, אני בן אדם ישר והגון ואני רואה שמכרתי לכם את אותה חנייה, הוא עושה חשבון, בודק כמה ניירות וזה כמה דברים, מאז הוא כבר בנה כמה פרויקטים, הוא אומר להם תקשיבו טוב, אני ממש מתנצל, אני מוכן לשלם לכם מה שצריך, הכל, אבל יש פה טעות. יש פה טעות. האדריכל בעצם ביקש ממני באופן מפתיע לשים במקום הזה עוד עמוד, של לחזק את הבניין, וזה בעצם תפס את החניה השנייה. ואז מה קרה? יצא שבעצם נשאר רק חניה אחת, ומכרתי לשתיכם את אותו מקום, בלי לשים לב. ובעצם החניה שהייתה אמורה להיות של ש... אחד מכם, זה, יש שם היום עמוד ואי אפשר לחנות שם. ו... הקבלן אומר, אני מוכן לשלם לכם את הכסף, אפילו שעכשיו אני כרגע נמצא בהשקעה מאוד גדולה בפרויקטים אחרים, ואין לי מי יודע מה, אבל אני לא עומד על שלי, אני לא בן אדם ש... אני כביכול, אני הולך ביושר ולא מפסידים מיושר, אני אשלם מה שצריך. אז הוא בא להחזיר את הכסף להוא שעכשיו הוא רוצה להחנות, עד היום הוא לא חנה. הוא אומר לו, שמואל, אני לא רוצה כסף. אני קניתי חניה, אני רוצה חניה. מי צריך כסף? זה לא הבעיה לא, לא כאן כרגע. אז הוא בא להביא לשני את הכסף, ההוא שכבר חונה שם שמונה שנים, הוא אומר לו, גם אני לא רוצה כסף. אני חונה בחנייה, אני לא, לא, לא רוצה כסף. הלכו לדין תורה, ההוא שחונה שם שמונה שנים, אמר לו... אמר לה... בא לפוסק והביא לו את הדברים, והפוסק אמר לו, שמע, אתה נקרא מוחזק. אתה מוחזק ב ב בחנייה, וגם הראש שאם זה היה שלו, באמת, והיה יודע שזה שלו, הוא היה צריך לבוא, ל לעשות פה ל לעשות פה איזה... איך, איך אומרים את זה? לעורר את הדבר הזה, בקיצור. לעורר את, את העניין. ואז אה... כביכול לערער על זה. ואז בעצם זה היה... זה... ואז היו נכנסים לדיון עוד בהתחלה. אבל הוא לא ערער כלום, לא אמר שום דבר, שתק. כביכול הוא מבחינתו ויתר על זה, או שהוא לא, לא ראה את זה שלו. טוב, אגם השני, ש... שעוד לא חנה בחנה ורק עכשיו קנה את הרכב, גם הלך לדין תורה. ואמר לו, שמע, אני לא יודע מה להגיד לך, ההוא היום מוחזק, אז ההוא שלא לא, לא חנאה, אומר לו, שמע, אני עד היום, למה לא אמרתי לו, לא היה לי רכב. אמרתי, בין כל זה כתוב לי בחוזה, מה אכפת לי? זה נהנה וזה לא חסר, ואני עכשיו צריך להשוויץ, ולהגיד את זה חנאה שלי, ואני מוותר לך? לא, לא רציתי לעשות אפילו... לא שיהיו לו הרגשה טובה, ולא ירגישו חולים בחניה של מישהו, ומוותרים לו, רציתי לתת לו את ההרגשה הכי טובה. טוב, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. עד שמה קרה? ההוא, שכבר חנה שמונה שנים במקום, הבין בין הדברים, בין המילים, שההוא שעכשיו צריך חניה וקנה רכב, נקלע כרגע למצב בריאותי, שלזה הוא קנה רכב. ובעצם מה שעכשיו יש לו רכב זה בגלל המצב הבריאותי שלו, והוא חייב את החניה. את שני הוא אומר לעצמו, מה, איך אני מוותר על דבר כזה? אני שילמתי על זה, תבין את קילין? כאילו, מה, איך, איפה אני אחנה? גם אין, אין מקומות חניה פה, זה לא חושב שזה מקום שיש חניה בשפע והכל בסדר. הוא בא מתלבט, מה, איך אני רוצה לוותר, אבל אני לא יכול לוותר, אני רוצה לעשות את המצווה הזאת של הוויתור, ואיך אני עושה את כל זה. לבסוף, בא לאשתו ואמר לה את ההתלבטות שלו, ואשתו הצדיקה אמר לו, תשמע, מה אכפת לך? בוא נוותר, לא נפסיד מזה. באמת, זכה, וניגש לקבלן, ואמר לו, תשמע, אני מוכן לוותר לו. הקבלן אמר לו, אין בעיה, אני עכשיו כסף אין לי, אני לחוץ. אם לא אכפת לך, אני יש לי איזה מקום בחניון, איזה ככה איזה שבע מטר, שהם לא מנוצלים, וזה שלי, הקרקע הזאת שלי. אם אתה רוצה, תשמע, במקום שאני אביא לך עכשיו כסף, ואני דחוק, ויש לי מקום להשקיע, ופה ושם, תיקח את המקום הזה. ותחתום לי פה שאני לא, חי... לא חייב לך כלום, ו... והחניה של ההוא... ההוא ו... אמר לו, שמע, אני כבר... הוא אמר לעצמו, התלבט, מה, מה אני עשיתי עם הדבר הזה, אין מה לעשות שם, אי אפשר לחנות שם, ואי אפשר לעשות שם שום דבר, ואפילו מחסן, בקושי כלום. ויש לי כבר מחסן, ובקיצור, אבל אמר, כבר החלטתי שאני מוותר, אז אני מוותר עד הסוף. באמת, לקח את השבע מטר האלה שם בחניה, וכמובן לא היה לו ממה לעשות עם זה, וכל פעם מצאת עצמו חונה במקום אחר, אבל אמר לעצמו, אני זכיתי לוותר. זה הבן שלך, בורא עולם, שעכשיו כרגע נקלע למצב בריאותי. צעיר חניה קרובה, מי אני שאני אגיד לו לא? איך אני יכול לראות את השכן שלי בצער? אפילו ששתינו שילמנו, ואני, יש לי חזקה פה, והכול, אבל קישר את הדברים לבורא עולם. קישר את הדברים האלה בורולם ואמר, שמע, בורולם, הקול שלך, אתה בטוח לא, בטוח לא תחסיר לי שום דבר. ומדי פעם היה ככה עובר ליד השבע מטר האלה, הוא לעצמו, מה, מה קניתי? מה אני אעשה עם השבע מטר האלה? מה מאסתי עם זה שום דבר וזה, טוב. אחרי איזה שנה וחצי, פתאום תפס אותו איזה ג'וק כזה, לא יודע מה, אמר, אני חייב לראות, אני חייב לראות. מה זה הדבר הזה? מה זה המקום הזה? בא פתח את השטח של בקיר, מסתכל וזה, התחיל לא יודע מה, הכניס לו בראש, התחיל לדפוק בקירות. דופק בקירות, דופק בקירות, פה הוא שומע אטום, פה הוא שומע... פתאום הוא דופק באיזה קיר, והוא מרגיש איזה חלל כזה. אמר, מה יכול להיות? מקום שלי, שילמתי עליו, זכותי לעשות בו חורים בקיר. הלך, הביא פטיש, ככה זה שוקל הרבה, הביא איזמל, התחיל לדפוק שם בקיר הזה. פתח, פתח, פתאום הוא רואה שטח של איזה 30-40 מטר. מסתכל, רואה, קולט שהמקום פשוט שטח ריק, לא מנוצל, שום דבר. הביא בעל מנחה, קבלן, ועשה לו מהמקום הזה יחידת דיור. יחידת דיור מושקעת חבל על הזמן, שכל חודש מכניסה לו כסף. זה דבר שלא נתפס בשכל האנושי. היהודי ויתר על חנייה, מה הוא קיבל? קיבל יחידת דיור שמכניסה לו כל חודש כסף. אדם שמוותר לעולם לא מפסיד. עוד סיפור קטן. שגם קראתי היום. סיפור נפלא על אישה שהיא הייתה עושה קאוצ'ינג, מדריכה אנשים, איך, איך להשתפך, איך בהתנהגות וכל הדברים האלה. בקיצור, מלווה אנשים ועוזרת להם. כמובן שאני אספר לכם את זה בקצרה. והיא הייתה אחת דייקנית בזמנים משהו לא נורמלי. מגיעה כל הזמן איזה חצי שעה לפני הזמן, ואין דבר כזה לא קרה לה בחיים שהיא איחרה לקליינטים שלה. הכל פיקס, כל הזמן, והיא מנצלת את הזמן ברמה הזויה בדרך, עובדת עם מחשב נייד, טלפונים, הכל, ומנהלת את היומן שלה בדרך, ובקיצור, מה לא. והיא, יום אחד, אחד מהקרובי משפחה שלה ביקשו ממנה להעביר איזה סכום כסף ל... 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 לעוד בן משפחה בעיר שהיא בין כה נמצאת שם וללכת לעבודה שלה. היא, העבודה שלה לא הייתה, נמצאת... לא הייתה נמצאת בעיר שלה. טוב. אמר לה, טוב, לא הייתה לה סיבה לסרב, ואמרה, טוב, אין שום בעיה, אני מוכן להעביר את הסכום כסף הזה. זה היה סכום כסף לה... להתחלה של דירה? כמובן לא משהו מי יודע, מה אבל... בכל אופן סכום שצריך להעביר אותו בשמירה הגדולה. והיא הייתה כל, כל הזמן מגיעה עם המזוודה שלה. לא מזוודה, עם תיק כזה, והייתה שם את זה על, על, על הברכיים שלה, ובעצם על, על זה הייתה שם את המחשב. ככה הכל קבוע הייתה נוסעת כל יום פקל קבוע. <coughs> כל בוקר. טוב, יום אחד, באותו יום שהיא הייתה צריכה להעביר את הכסף, עולה לאוטובוס. לא פחות ולא יותר הנהג אומר לה, גברת, מזוודות לא באוטובוס. שימי בזה בתא איתן. האם מסתכלת עליו? מה? איזה מזוודות? זה תיק שאני נוסעת בו כל יום בקו הזה בשעה הזאתי, על הברכיים שלי לא קורה לו כלום, לא נופל לו שום דבר. איזה מזוודה? ההוא עקשן. מזוודות לא עולים באוטובוס. ראש בקיר. עכשיו, לא פחות ולא יותר, הנהג החליט שהוא לא ממשיך את הנסיעה שלו. דומה מנוע? וכל הנוסעים, איזה מאה נוסעים? אין. פשוט החלטה חד משמעית שלא... לא, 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 אין. לא, לא, לא נוסע. אין עם מי לדבר. והיא עקשנית, אומרת לעצמה, אני לא מעניין אותי שום דבר. אני, הצדק עם מי ואני כל יום נוסעת ככה שנים עם התיק הזה על הברכיים שלי, והבן אדם הזה סתם משגע לי את השכל, ואין לי מושג מה הוא רוצה, ואין לי שום עניין לוותר פה מה... מצידי שיזמין משטרה, שיזמין מה שהוא רוצה. עכשיו גם אל תשכחו שהיא לא יכולה לשים את התיק בתא מטען, גם אם היא רוצה, בגלל שיש בשביל סכום של כסף. היא לא יכולה להפקיר ככה את הכסף של, של, של קרוב משפחה שלה. טוב. ככה עובר... חמש דקות, האוטובוס דומם, צעקות, ערוץ, כולם צועקים על הנהג והנהג פשוט ראש בקילו. עשר דקות. והיא אמרה לעצמה בראש, אני מבחינתי עכשיו פרינציפ? פרינציפ, אני עכשיו מצידי מחכה פה גם עוד שלוש שעות. אני מודיע לקליינטורה לקליאנ... שלי שהיום לא יבואו. אני רוצה להראות מה זה לבן אדם שככה החליט לתעתע בי. טוב. עובר עוד שתיים, שלוש דקות, קיצור עוד זמן עובר, פתאום משהו בתוכה קורה לה, אומר לה, תקשיבי, קומי, תוותרי. זה היה בדיוק בזמן של אחרי ראש שנה ולפני יום כיפור. ומשהו בתוך תוכה, אתם יודעים, בזמן הזה, ישראל ימי תשובה, משהו זז שם, משהו... איך אומרים? משהו מתעורר. היא קמה, תפסה את התיק שלה, הפכה את האור שלה ברמות שלא נתפסות, יצאה עם התיק ואמרה לנהג, שיהיה לך שנה טובה ומבורכת. תוך כדי זה, פתאום שהיא אומרת את זה ויצאת מהאוטובוס, היא אומרת, ריבונו של עולם, אתה מכיר אותי טוב טוב, אתה יודע את ה... שאני עכשיו הפכתי את האור שלי לגמרי, אני מבקשת ממך. יש לי בן שמעוקף שידוך כבר כמה שנים, והוא פשוט סובל סבל נורא, וזה לא באשמתו. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, תעשה עמו חסד, ותן לו את הזיווג שלו ש... לשורש נשמתו. ככה ביקשה מעומק הלב. לא פחות ולא יותר, עוד באותו שבוע, היא קיבלה טלפון. היא קיבלה טלפון משטחנית. שלא פחות ולא יותר, הכל כמובן משמיים מכוון, השטחנית הזאת הייתה באוטובוס. והיא ראתה את כל מה שהלך שם, והיא ראתה את הוויתור שלה. כי כולם הבינו שהנהג פה עשה טעות חמורה. והיא אמרה לעצמה השטחנית, כזאת אימא, זה האימא החמה הכי טובה שיכולה להיות לחתן, לכלה הזאתי, שהיה לה ככה ברשימה. וככה היא המליצה גם למשפחה שלה, של הכלה. <coughs> וברוך השם, השידוך נסגר בהצלחה, והתחתנו, ותראו מה זה. אישה שוויתרה, שבדרך כלל זה הפך הטבע שלה, זה באמת, אין לה שום, אין סיבה לוותר, דבר כזה כביכול, שיבוא משטרה, שיבוא כל העולם, מה זה השטויות האלה שנהג יגיד לא, לאישה, יחליט לה, אולי גם מה ללבוש אולי, אולי גם מה להגיד, מה לומר, מה... אבל מה? היא החליטה שהיא מוותרת. בעצם לחיות את ההשגחה. לחיות את הקדוש ברוך הוא, ולראות מה הקדוש ברוך הוא עכשיו מזמן לך איזה ניסיון מסוים. איזה משהו מסוים שאומר לך, שמע, תלך על זה. תלך על זה, אתה מסוגל, אתה גדול, אתה יכול. וזה משהו שכמעט כל בני אדם נתקלים בו. פתאום סתם איזה בן אדם מגיע לך, ואומר לך, שמע, זה שלי, התור שלי. אתה עומד פה כמו לא יודע מה, מחכה איזה שעה, לא, התור שלי. תוותר. לעולם לא, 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 לא תפסיד מזה. אתה לא פראייר. לוותר זה לא נקרא להיות פראייר. זה להסתכל על ההשגחה, להסתכל באמונה, לראות שיש מנהיג לבירה, והקדוש ברוך הוא עכשיו נותן לך ניסיון, שאתה יכול לעמוד בו, והוא רוצה להצליח, להצמיח לך מזה ישועה. זורע צדקות מצמיח ישועות. אתה מוותר, זה סוג של צדקה. אתה נותן מעצמך. אתה מוותר כביכול במה שאתה קנית כביכול, בעמל שלך. אתה לעולם לא תפסיד. הקדוש ברוך הוא ייתן לך בזכות זה מלא מלא ישועות, מלא מלא טוב, מלא הצלחות. עכשיו אני רוצה לסיום להגיד פה עוד דבר חשוב מאוד, רבותיי היקרים. הוויתור הוא קודם כל בבית, קודם כל בבית. זה לא חוכמה לוותר בחוץ. זה גם חוכמה, זה גם חשוב. אין ספק, זה חשוב מאוד. אבל לוותר בבית, לוותר בבית, לוותר לאישה, לוותר לילדים, לוותר על הכבוד שלך, שאתה יודע שאתה צודק, ואתה אומר, את צודקת. אני מסכים איתך. אין שום בעיה, מה שתגידי. והכל בשמחה ובלב שלם, לא עכשיו סתם למרוח אותה ולהגיד לה רק בשביל להשתיק אותה, לא. זה לא נקרא ויתור. לוותר באמת כי להרגיש את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. להרגיש את בורא העולם שאומר לך, שמע, תוריד את עצמך קצת. אני רוצה להשפיע עליך, אבל תוריד את עצמך, שתוכל להיכלל בי. זה הגדולה. זה הגדולה. בעצם, שאתה רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, ואתה מבין שברא העולם אומר לך, שמע, יא בני, תשפיל את העצמך קצת, את, את, את הגאווה שלך, תוריד קצת. אני רוצה להשפיע עליך עכשיו טוב. שפע, אבל אני לא יכול להשפיע עליך כי אתה ככה חוסם את הכל עם הגאווה שלך. אז זה היופי, זה ההתפארות, זה, זה האמונה. תראו מה זה אמונה שאדם מחבר את החיים שלו לקדוש ברוך הוא, תראו מה זה. לעומת זה, אדם שרק כוכב ועוצם ידי, אני ואני, לא, אני אעמוד על שלי. כמה אנשים עמדו על שלהם והתפרק להם הבית, התגרשו, עזבו את הילדים, עזבו את הבית, עזבו את כל הנכסים שהיו להם, הכל, למה? כי הם אמרו אני! הכבוד שלי, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. מה הרווחת מזה? מה הרווחת מזה? אז תוותר עכשיו, תוריד את האגו שלך קצת ותרוויח את כל החיים שלך. איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, כמה אפשר לזכות בעולם הזה? אדם שרק זוכה להתחבר לאמונה. אבל איך זוכים להתחבר לאמונה? עכשיו אני רוצה לעשות את זה, אפילו שרציתי לגעת עוד כמה נקודות בעניין של השלום בית ובעניין של הוויתור, אבל אני רוצה שקודם כל, אחרי שכבר הבנו מה, מה זוכים על ידי אמונה ומה זוכים על ידי ויתור, איך זוכים לדבר הזה? זה אדם שזוכה שיש לו כל יום התבודדות, כל יום הוא מבקש מהשם יתברך, כל יום הוא מדבר עם השם יתברך, כל יום הוא שופך לקדוש ברוך הוא מה שיש לו בלב. ואומר לו, אבא שבשמיים, אני לפי הטבע שלי, לפי המציאות שלי, לפי הניסיונות שלי, לפי המצב שלי בחיים, לפי מה שגדלתי, אני לא מסוגל לוותר על כלום. לא מסוגל, אני, אני רכשני, אני כל דבר חושב שלי. אבל אתה בעולם יכול לתת לי כוח אין סופי לוותר. תעזור לי, אבא שבשמיים, תעזור, להתרחם עליי. תספר לקדוש ברוך הוא את הקושי שלך. תהיה מציאותי איתו. תדבר איתו בגובה העיניים כביכול. ואתה מבקש עזרה. תבקש עזרה, זה נקרא גם להוריד טיפת הראש. לדעת שאתה לא יכול לבד. לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול. אתה לא יכול להתגבר על היצרים שלך לבד. אתה לא יכול לוותר בלי העזרה של הקדוש ברוך הוא. אתה צריך כוח עליון. אז אתה מבקש, אבא שבשמיים, צריכים עליי. תעזור לי לוותר. תעזור לי לא לכעוס. תעזור לי לדעת שהכל ממך, ואתה בטוח לא תחסר ממני כלום. זכה אותי, ריבונו של עולם, מבטוח בך כמו תינוק קטן שבידיים של אבא ואימא, והוא לא דואג משום דבר. תעזור לי, תעזור לי, אני רוצה אני רוצה להרגיש את קרבתך, אני רוצה להרגיש את, את, את הביטחון הזה, את השלוות נפש הזאת. תן לי, ריבונו של עולם, תן לי, תן לי, אבא שבשמיים, תן לי, ת, תן לי את הביטחון בך. תן לי את הביטחון, את האמונה בך, ריבונו של עולם, אני רוצה, אני מבקש ממך, השם. פשוט, אדם צריך להגיע בחיים שלו למצב שכל מה שהוא עכשיו, הוא, הוא למד, למדת איזה משהו יפה, תצעק לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, אתה לא צריך לצעוק ביערות עכשיו, או עכשיו לחפש לך מקומות עם עצים, זה מאוד נחמד, זה טוב, זה כיף, זה, זה חבל על הזמן, אבל איפה שאתה נמצא, בדרך עכשיו אתה נוסע, אתה לבד באוטו, תצעק לקדוש ברוך הוא מעומק הלב. תבקש ממנו עזרה, תגיד לו, אבא, תן לי אמונה! אבא, תן לי לראות אותך בחיים שלי, תן לי לראות אותך בכל מצב בחיים! תזכה אותי לה, להוריד את הגאווה המסריחה הזאתי! תזכה אותי לחיות אותך, לשמוח בך, להיות רגוע ושלב, כי אתה נמצא איתי בכל דבר בחיים. אדם נמצא באיזו סיטואציה בחיים שאין לו שלום בית, אין לו, אין לו פרנסה... הוא, יש לו איזה בעיה עם הבוס שלו, הוא תקוע לו משהו בעבודה, העובדים שלו מגיעים לו, לא, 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 לא מגיעים לו לא אף פעם לעבודה, הוא קובע עם שלוש עובדים, אף אחד לא מגיע. הוא יש, לקח לעצמו פרויקטים, דוגמה, ואין עובדים ב, ב, במשק, הוא לא מצליח למצוא עובדים. תספר את זה לקדוש ברוך הוא. תגיד לו, אבא שבשמיים, אני, הבאת לי פרויקט. מי הביא לך את הפרויקט הזה? בור עולם, הבאת לי פרויקט. וואלה, אין לי עובדים. אין לי עובדים, תעזור לי. שלח לי עובדים טובים, מסורים, אנשים שבאמת עם רצון טוב לעבוד, לא סתם שבורחים לך אחרי רגע. לא עובדים שעסוקים כל היום בטיקטוק ובטלפון. עובדים רציניים, טובים. יש לך בעיה עם אשתך? קשה לך איתה? היא לא מספיק נקייה בשביחה, היא לא מספיק... אני לא יודע מה, אני לא יודע, כל אחד עם העניינים שלו בחיים, אני לא נכנס לפרטים של האנשים בבית, אבל... לספר לקדוש ברוך הוא. לשתף אותו בכאב שלך. תגיד לו, לא, אבא, תראה, המצב ככה וככה, קשה לי. קשה לי, תן לי דעת שאני אדע להשלים עם המציאות. תן לה לדעת שגם היא... קיצור, תח... תחברו את הקדוש ברוך הוא לחיים שלכם. תחברו אותה. תחברו אותו, הוא רוצה לעזור לכם. מילא הוא לא רוצה לעזור לכם. תדעו לכם כלל ברזל בחיים. יותר ממה שאתם צריכים עזרה מהקדוש ברוך הוא, יותר ממה שאתם רוצים שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, בורא העולם רוצה פי מיליארד לעזור לכם, פי מיליארד! רק תתחברו אליו, תשימו כלים טובים, כלים שלמים. מה זה נקרא לשים כלים שלמים? כלים שלמים, הרי אמרנו כמה שיעורים קוד, קודמים, דיברנו, אמרנו ש... שהכלי לקבל את השפע זה התפילה. אדם, הקדוש ברוך הוא תמיד מוריד שפע לעולם, תמיד משפיע שפע לעולם רוחני וגשמי כל הזמן. מה זה הכלים לקבל את השפע? זה התפילה. אז יש אדם ששם כלי שבור, אומר, שמע, אני מבקש מהשם, השם תעזור לי, אולי יעזור לי, אולי לא יעזור לי. אדם צריך לדעת שמאה אחוז הקדוש ברוך הוא יעזור לו. מאה אחוז הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לו. ואדם צריך לבקש גם מהקדוש ברוך הוא מועצה מתנת חינם השני, השם לא מגיע, לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, הכל זה ממך בעולם, אבל אתה רוצה להשפיע עליי? תן לי מאוצר מתנת חינם, תן לי מאוצר מתנת חינם, שת... תעזור לי להתקרב אליך, תעזור לי להיוותר, תעזור לי, שיהיה לי אמונה, תעזור לי... תבקש מאוצר מתנת חינם. זה נקרא להתפלל בכלי שלם. וגם עוד דבר שחשוב לדעת, שיש כל דבר יש מספר תפילות. כל דבר יש מספר תפילות. אז עכשיו דוגמה, ביקשת בית, ביקשת רכב, ביקשת להצליח ברישיון, לעבור טסט, ביקשת להצליח בתיאוריה. ביקשת להצליח ב... למצוא עבודה! ביקשת זיווג! ביקשת ילדים! לא קיבלת! איך יכול להיות? אמרו לי לשמוע שם שהם מבקש. השם שומע תפילת כל פעם, מה קורה פה? חביבי, כל דבר יש לו מכסה. מכסה של תפילות. התפללת נגיד, עשר תפילות, אולי זה אחד מהתפילות ותקבל. אולי זה גם מאה תפילות. אבל את המטרה שלך, אל תוותר עליה. ואת היעד שלך לקבל ממנו את הישועה, שזה השם יתברך, אל תוותר עליו. אל תנסה להחליף אותו במשהו אחר. זה נקרא תפילה שלמה, שאתה יודע רק 100% אני צריך את הדבר הזה 100%. כמובן, בדברים בגשמיות, אז לדעת להגיד לה בעולם, אם זה טוב בשביל תתן לי, אם לא, אל תתן לי. ברוכניות, דברים שאתה יודע ש-100% אתה צריך אותם, דוגמא, אתה צריך תפילין. 100% אתה צריך תפילין. השם, אני חייב תפילין 100%. אז אתה יודע, זה מספר תפילות. מספר תפילות. אתה לא עכשיו הולך לחפש קומבינות? אתה יודע, מאה אחוז רק ברור העולם יכול לעזור לי. זה סדר בחיים. זה הברכה של החיים. אני מבקש מכם, חברים יקרים ואהובים, צופים יקרים, אתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אתם אוהבים את עם ישראל. בטוח, יש לכל אחד אהבת ישראל ויש לה אהבה לקדוש ברוך הוא. חיבה, משהו מיוחד עם הקדוש ברוך הוא. אתם רוצים שיתפרסם שם השם בעולם. אתם רוצים שעוד יהודי, את הקדוש ברוך הוא ונזכה כבר על הגאולה. בטוח לי, אני אפילו לא שואל אתכם. אני מבקש מכם, תשתפו כמה שיותר את עם ישראל בדברי תורה. לאו דווקא שלי, אני... שום דבר, באמת. אבל תיקחו דברי תורה שאתם אהבתם, וראיתם לנכון שעוד יהודי יכול להתחזק. תעשו שיתוף. תשתפו עוד יהודי, עוד יהודייה, עוד יהודי שלא מכיר את זה, מה? תשלחו לו קישור. זה זקור, רבותיי, מעלת הזיכוי הרבים הוא לאין ארוך. אתה לא יכול לדעת מה עשית בשיתוף אחד של סרטון שעשית. אתה לא יכול לדמיין לעצמך. להגדיל ראש, לדעת להגדיל ראש, לא לדאוג רק לעצמי. אני עכשיו ראיתי, נהניתי מהשיעור, הזה כיף, וואלה, אני עכשיו הולך, מתחיל להתקרב לשם, מתחיל שיהיה לי שלום בית, וואלה, אני הולך לוותר, הכל. מה עם החבר? מה עם החברה? מה עם הקרוב במשפחה? לא מגיע להם להתקרב לקדוש ברוך הוא? לא, לא מגיע להם להתעניין על הקדוש ברוך הוא? מגיע להם בגדול. לכן, לא, לא להתעצל, לעשות שיתוף, עוד חבר ועוד חבר ועוד חבר ועוד חבר, ואתה לא יכול בחיים, בחיים לא תוכל להבין מה עשית בזיכוי הרבים אחד. סתם דוגמה. אתן לכם דוגמה, אם כבר נכנסתי לעניין של... עברתי אתכם לעוד נושא, אבל זה חשוב. חשוב מאוד. סתם דוגמה עכשיו. יהודי, באמת אני, עומד בכותל המערבי, מבקש, בבקשה, אני צריך ארוחת ערב. בבקשה, אני מתחנן, אני צריך ארוחת ערב, אני צריך... אם אפשר בבקשה איזה עשר שקל לפלאפל, משהו שאני אוכל לאכול, יהיה לארוחת ערב. הוא אמיתי, הוא לא משקר. באמת צריך ארוחת ערב. לידו עומד אדם שמזכה את הרבים. והוא גם מבקש עשר שקל. מה אתה עושה בעשר שקל? הוא אומר לך, שמע, אני בעשר שקל האלה, סתם לצורך העניין, נגיד ודיסקים, סתם אני רק זורק אה, זה, משהו באוויר, נגיד אז בזמנו של הדיסקים, בדיסק עשר שקל אני קונה חמש דיסקים. אוו, חמש דיסקים? בחמש דיסקים האלה אני מזכה חמש אנשים. נניח שמתוך החמש דיסקים שמעו רק, רק בן אדם אחד שמע את הדיסק, אבל מה? חזר בתשובה שלמה, התקרב לקדוש ברוך הוא. התחתן עם אישה צדיקה. נולדו לו ילדים צדיקים. דורי דורות, דורי דורות, דורי דורות, הנכדים, הנינים, הצאצאים. דורי דורות קרובים לקדוש ברוך הוא. והילדים שלו, של ההוא שהתקרב, הם גם עסקו בזיכוי הרבים. וככה, וגם כל מה שהם זיכו זה גם... מה, סך הכל עשר שקל. עשר שקל! אדם צריך לדעת איפה להשקיע את הכסף שלו. לא שחס וחלילה לעזוב את העניים בצד, לא. אבל, לעשות שיקול נכון להשקיע בעניין של הזיכוי הרבים. כמה שיותר לזכות הרבים. אין אני אלא מן הדעת. אדם שיהיה לו דעת, לא יחסר לו כלום. שום דבר. אדם שיתחבר לקדוש ברוך הוא, מה יחסר לו? לא יחסר לו שום דבר. לכן חשוב מאוד, רבותיי היקרים, בדור שלנו, אדם יכול, על ידי לחיצת כפתור, או להגיע לגהני גהנום, או לזכות את הרבים בצורה בלתי נתפסת. מה אכפת לך? מה תפסיד מזה? תעשה שיתוף לשיעורים, תזכה את הרבים, ויהי רצון בפני אבינו שבשמיים, שנזכה לביאת גולל צדק במהרה בימינו אמן, נזכה לבניין בית המקדש, נזכה לאחדות השלמה. נזכה שכל עם ישראל יתעוררו ללכת לזעקות ערבים. כל עם ישראל. לא לשבת בטלים בבית. ולא רק לדאוג לעצמנו שאנחנו נדע את השעה, ופוסקים ושיעורי תורה. להסתכל, לראות מה קורה עם השכן, עם המשפחה, עם האחים. להיות איך לזעקות עוד ועוד יהודים. דבר חשוב, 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 חשוב. ויהי רצון שנזכה גם לוותר. לדעת לוותר, שנזכה לאמונה שלמה. שנזכה לשתף את הקדוש ברוך הוא בכל מה שקורה איתנו, זה סיכום ככה קצר מהשיעור. ונזכה להיות בשמחה תמיד. אשריכם, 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 שתזכו לכל הברכות שבעולם, שנזכה, יהי רצון, שכל מה שדיברנו נזכה לקיים, ונזכה להתפלל על זה, ונזכה לחיים טובים ומאושרים. אשריכם ישראל.